שלום וברוכים הבאים לאולפן של קונטנטו נאו טיווי, אולפן טלוויזיה שזוכה לארח יוצרים מהארץ ומהעולם, ולשמוע מעט על הסודות מאחורי תהליכי היציאה לאור. ועכשיו אנחנו כל כך שמחים לארח כאן את דוקטור יורם דובובסקי. שלום לך יורם. שלום וברכה. הספר החדש שיוצא לאור, אתה נותן הרבה כלים למנהלים, לארגונים, כיועץ ארגוני, כמרצה בארץ, בעולם, כדי שהם יזכו גם להכיר אותך מעט יותר טוב. אם אתה היית בוחר רגע, שהוא מבחינתך הרגע הכי מטלטל בחיים שלך, מה היה הרגע הזה? תראה, יהודה פוליקר, יש לו שיר שאומר, יש דברים שרציתי לומר. אני תמיד מוסיף לזה, אז גם החלטתי לכתוב אותם. אני חושב שאחרי באמת תקופה מאוד מאוד ארוכה, שבה אני גם יועץ לארגונים, גם עברו דרכי מעל 1,000 סטודנטים, גם פה באזור המרכז וגם באילת, גם במגזר החילוני וגם במגזר החרדי, החלטתי יום אחד, קמתי בבוקר, אמרתי, זה גם צריך להיות באיזושהי דרך כתוב, כי אני חושב שאיפשהו לאורך השנים, הדברים גם מתחילים להיעלם. ואם לא נכתוב אותם ונחבר אותם, אז איפשהו דברים שעשיתי לא יהיו יותר. ואז במשך 3 חודשים, שבאמת עבדתי בצורה מאוד מאוד ממוקדת, כתבתי את עיקרו של הספר, שאחר כך עבר כל התהליך בעזרתכם וכדומה, עד שהוא יצא באמת כאחד ליד כולם, כספר שמיועד למנהלים, שתחום הייעוץ הארגוני לא תמיד נהיר להם, לא תמיד ברור להם, לפעמים הוא מוגדר כטיפה בעייתי, ונותן להם המון כלים להבין אותו. תן לי דוגמה לאיזה מין רגע שאתה מרגיש שדרך הייעוץ הארגוני אתה עברת שינוי, משהו אצלך זז והיה משמעותי. היו מספר פעילויות עם מספר גורמים, שבעצם נתנו לי לשקף לעצמי הרבה מאוד דברים. דוגמה. רגע, בזכות מה אני בא, שאני יושב מול מנכ״ל של חברה של 10,000 איש, ואומר לו מה לעשות, והוא עושה, אני הולך הביתה ושואל, האם אמרתי נכון? איך הוא עשה את זה? תן לי דוגמה להנחיה כזאת, לרגע אחד בתוך החדר האינטימי הזה, של היועץ אל המיועץ. בנינו עם חברה של מעל 10,000 איש חזון ארגוני. ואני הגדרתי לו מה תהיה הדרך שבה הוא ינחיל את החזון לארגון. אחרי זה אמרתי לעצמי, וואלה, זה 10,000 איש, הם כולם חייבים לדעת מזה. האם באמת אמרתי לו נכון? הראיה שצדקתי הייתה שכעבור מספר חודשים הזמנתי אותו אצלי לקורס, והוא דיבר עם הסטודנטים על חזון ארגוני. יש לך חברה 24 סניפים, אמר, תנו לי 2 סניפים, הרים טלפון, העובדים שענו בשעות הערב, לא יודע מי זה, אין לי מושג, היו מאוד מחוברים לחזון. ומשהו בתהליך עבד וחלחל למטה, עד לאותם 10,000 איש, שעובדים באמת בצורה מאוד מבוזרת במדינה, והם הבינו את זה. כלומר, הדרך הייתה דרך נכונה. וכשאתה עושה את זה טוב עם חברה כזו גדולה, ודאי שגם תדע לעשות את זה לא תמיד באותה דרך, אבל בשיטה נכונה, גם חברה הרבה יותר קטנה, וחברות גדולות אין הרבה בשוק. עכשיו, אפרופו החברות שיש בשוק, מגיע, תן לי את התמונה, יושב המנכ״ל, מקבל את הספר הדיגיטלי, המודפס, מקבל אותו, יושב בתוך החדר, ולוח הזמנים עמוס, אבל הוא צריך לזקק איזושהי תובנה מתוך הקריאה. מה יכולה להיות מין תובנת מפתח שהיית שמח שהוא ייקח איתה מתוך הקריאה? קודם כל, הוא צריך להבין שיועץ ארגוני, כשהוא יקרא לו, זה לא רק בימי משבר. כלומר? יקרא לו כשהכל בסדר, ויגיד לו, שמה, תן לי את זווית הראייה שלך. תן לי את הדרך שבה אתה רואה את זה, ואני משוכנע שכאורח לרגע, אתה תראה דברים שאני לא בהכרח רואה. אני גם אין לי זמן לראות אותם. אני כל היום חי. חי את השוטף. ואני רוצה שאתה רגע תתעסק בחשוב. וכשהוא יקרא שם כל מיני סיפורי חיים ויבין שבא יועץ ואומר לו משהו קטן, שבעקבותיו הוא משנה את ההתנהלות שלו, הוא מתייחס אחרת לעובדים, הוא מדבר עם העובדים, הוא מזמין אותם לאיזשהו מפגש בלתי פורמלי כדי לשמוע מהם ולקלוט דברים שבקטע הפורמלי, אם לא תמיד יגידו לו, באותו רגע הבן אדם השתנה, הפך להיות מנכ״ל יותר חיובי, אנחנו בהרבה מאוד ארגונים בקריירה המקצועית, הפעלנו מה שנקרא מפגש מנכ״ל עם עובדים. איך זה בנוי? לא באופן היררכי, אני בדרך כלל קורא לזה ארוחת בוקר מנכ״ל. מזמין 10-15 עובדים, לא בהכרח אותי ואת המנהל שלי, אלא אנשים ממגוון הארגונים, היחידות בארגון, ועושה איתם שיחה בלתי פורמלית על כיבוד קל, ושואל שאלות, ובהתחלה לוקח לאנשים זמן להיפתח. לאט לאט הם מבינים
שדברים שעולים במפגשים האלה מקבלים התייחסות. לא תמיד פתרון, לא כל דבר ניתן לפתרון. מקבלים התייחסות, זה נותן לו באמת את היכולת לקשר בלתי פורמלי, יש פה הרבה מאוד סיפורים שמדברים על זה, איך הוא יכול בדרך הזו להיות הרבה יותר מעורה במה קורה בחברה. כי אני בתור יועץ ארגוני, הרבה מקרים אני מכיר את החברה טוב ממנו. כי איתי לא חוששים לדבר כשאני מבטיח להם דיסקרטיות. איתו חוששים לפעמים לדבר. כי הוא המנכ״ל. כי הוא המנכ״ל, וזה יכול להיות מושפע על ידי הערכות עובדים, קידום, בונוסים, כל הדברים הרלוונטיים. ספר לי על פידבק שקיבלת מתוך השנים הארוכות שלך כיועץ ארגוני, משהו שככה ריגש אותך או נגע לך ללב. אני חושב שהפידבקים הטובים ביותר זה לבוא למשרד רואי חשבון, שבמקרה גם העברתי תרגיל אודותיו בתוכנית שלי אתמול, ולשמוע שאחרי שנה הם ב-28% עלייה בתפוקה המספרית שלהם הכלכלית. עכשיו, מבחינתי 28% זה יכול להיות יותר טוב, פחות טוב, 28% זה מספר. נכון. וברגע שהוא מספר מוחלט, הוא אומר הרבה מאוד. אני מניח שכל אחד שמקבל שכר, היה מוכן לקבל העלה של 28% בלי להתווכח. גם 12% לוקח. ולכן כשאומרים לי 28% כעבור שנת עבודה, מאז שהתחלנו את התהליך, אז יש פה משהו. כשאתה מתבונן על המנכ״ל בארץ הבנתי, אבל כשאתה מתבונן על מנכ״ל בסין, על מנכ״ל באירופה, על מנכ״ל בארצות הברית, הם מתוך ספר כזה ומתוך מפגשים איתך, יכולים ליהנות כשאנחנו נמצאים פה, אין מה לעשות, יש פה תרבות ארגונית ישראלית, והספר הזה הוא טוב לישראליאנה. הייעוץ הארגוני הוא תחום שלא התחיל בישראל. הוא יובא מארצות הברית, שנות ה-60, שנות ה-70, פחות או יותר ההתחלה שלו. הוא דבר אוניברסלי לחלוטין. הוא גלובלי, כלי עבודה עם אותם כלי עבודה. ארגון הוא אותו ארגון, מנהל הוא אותו מנהל. דרכי הניהול שלו הם אותם דרכי ניהול. ויתרה מזאת, תמיד נשאלת השאלה, האם מנהל מתחום א' מתאים לנהל ארגון מתחום ב'. ובמקרים רבים, שאומנם רק נדע את זה בדיעבד, אם זה היה עבד טוב או לא, במקרים רבים, ברגע שיש לו את כלי הניהול, הוא ידע לנהל. יש הרבה דוגמאות, גם בארץ וגם בעולם, של אנשים שלא בדיוק באו מתחום התוכן הארגוני, ועשו את זה. לכן גם הייעוץ הארגוני הוא מתעסק בתהליכים הפנימיים, וכשאני מנסה להסביר במשפט אחד מה זה ייעוץ ארגוני, מה שייעוץ ארגוני עוסק בתהליכים פנימיים בארגון שישפיעו על תפוקות הארגון. לכל ארגון תפוקות משלו, שפה משלו, עולם משלו, אבל יש לו תפוקות. הוא חי כדי להרוויח ולנצח. יורם דובובסקי, דוקטור יורם דובובסקי, אני רוצה להגיד לך הרבה מאוד תודה על המסע הזה. אם לכם יש איזושהי שאלה שנוגעת למקום הזה ביחס להרצאות, ביחס לקורסים, ביחס לספר עצמו, אתם מוזמנים ליצור קשר בשמחה רבה כאן על המסך הזה, פייסבוק, יוטיוב, באתר, טלפון, בכל כלי התקשורת האפשריים, כדי בעיקר לשמוע, לקרוא ולהבין. אם יש לכם שאלות נוספות ביחס לתהליכי יציאה לאור, מוזמנים, Contento Now TV. תודה רבה לכם שהייתם איתנו.